הפעם אני רוצה להשיב על שאלה שנשאלתי לגבי רבי נחמן ברסלב ועניין מידת הכעס. מצד אחד, רבי נחמן ברסלב דיבר המון על הנושא של אחדות המציאות, שהכל אחד, שהכל טוב וכו' וכו'. ומצד שני, רבי נחמן גם כן אמר בעצם, שאני יאמר את השאלה שנשאלתי, רבי נחמן בספר המידות בעצם דיבר המון נגד מידות רעות. כגון לדוגמה, נגיד הנושא של מידת הכעס, לדוגמה. ובעצם השאלה היא איך זה יכול להיות. אם מצד אחד אנחנו אומרים שהכל אחד, אז איך זה יכול להיות שבספר המידות רבי נחמן בעצם דיבר נגד מידת הכעס, וכמובן שהשאלה היא לאו דווקא על ספר המידות. תכף נבין למה הזכרתי את ספר המידות, אבל השאלה היא בעצם, זה גם בליקוטי מוהר"ן, יש הרבה דברים שרבי נחמן היה נגדם, נגד תאוות ניאוף, תאוות אכילה, תאוות ממון, נגד תאוות כאלה, תאוות אחרות וכולי וכולי. השאלה היא, אם באמת הכל טוב והכל אחד, אז מה הרעיון של להתנגד לכל מיני דברים? והתשובה היא כדלקמן. קודם כל, רבי נחמן הוא לא מעל האמת. עם כל הכבוד לרבי נחמן, הוא לא מעל האמת. יש אמת שהיא מעל כולם. לא רק שהיא מעל רבי נחמן, היא גם מעל אלוהים. קודם כל יש אמת, אחר כך יש את כל השאר. אחר כך יש את אלוהים, מתחתיו יש את התורה, מתחתיו יש את רבי נחמן, מעליו יש את רבי נחמן, לא אכפת לי שכל אחד סובב את זה איך שהוא רוצה. אבל קודם כל יש את הערך של האמת. וזה אומר שברגע שבן אדם מגיע לשכל מסוים, שמצד אחד הוא מבין שהכל אחד, ומצד שני רבי נחמן אומר לו אל תכעס, או התורה של משה אומרת לו אסור לך לנסוע בשבת, אז הוא שואל את עצמו, רגע, אבל אם הכל אחד, אז מה ההבדל בעצם בין יום שבת ליום ראשון? מה ההבדל בעצם בין יום כיפור לכל יום אחר? מה ההבדל בעצם? או מה ההבדל בעצם בין הקדושה במרכאות של הציצית לקדושה של הנעליים? מה ההבדל? הרי הכל אחד בכלל. או נגיד שהוא אומר, רגע, אבל איך רבי נחמן דיבר נגד עבירות, או נגד תאוות, או מידות רעות? הרי הכל אחד, אז מה בכלל שייך להיות נגד משהו? עכשיו, ברגע שיש לבן אדם את השאלה הזאת, מה שהוא צריך לעשות זה לחפש את האמת. השאלה נובעת מכך שיש לאדם אמונה. האדם מאמין שמה שרבי נחמן אמר זה נכון, ואז הוא אומר, רגע, מצד אחד הוא אמר שהכל אחד, מצד שני הוא אומר שיש פה מצוות ועבירות. או נגיד הדתיים, לדוגמה, מצד אחד הם מאמינים שהכל מאלוהים, שיש ידיעה מוחלטת של אלוהים שהכל מאלוהים, ומצד שני הם מאמינים שיש להם גם בחירה חופשית. הם רק מאמינים בזה, ואז יש להם סתירות בין הידיעה שלהם לבין הבחירה שלהם, או בין הידיעה של אלוהים, סליחה, לבין הבחירה שלהם, וכיוצא בזה. ובעצם כאשר אתה מגיע לכזה קונפליקט, מה שהוא צריך לעשות זה לחפש את האמת, כי ברגע שבן אדם מאמין, גם אם הוא חושב שהוא מאמין בדבר אמיתי, האמונה הזאת היא עדיין שקר, כי בן אדם צריך להגיע לידיעה, בן אדם צריך לברר מה האמת. האם באמת הכל אחד כן או לא? אם הכל אחד, אז קח את התורה ואת רבי נחמן לזרוק אותם לים. ואת אלוהים ביחד זרוק בחבילה אחת לים, כי הכל אחד, אם הכל אחד, אז הכל אחד מוחלט, אין פה, זה לא דמוקרטיה. האמת היא לא דמוקרטית, או שהכל אחד או שלא הכל אחד, אין פה עוד אופציות. כי האמת היא אחת, ואם לא הכל אחד, אז תבין שהטעו אותך, כי לא יכול להיות שמצד אחד יגידו לך, תדע לך שהכל אחד, אבל מצד שני יש מצוות ועבירות, זה לא ייתכן הדבר הזה. ובעצם האדם צריך לחפש את האמת. וברגע שאדם מבין את האמת, ממילא נעלמת לו השאלה, איך יכול להיות? אם הכל אחד, אז איך רבי נחמן אמר שלא לכרוס? איך רבי נחמן אמר שלא לעשות? איך בתורה כתוב שלא לעשות? כי מה האמת? אם היה ברור לאדם כשמש בצהריים שהכל אחד, בכלל לא הייתה לו שום שאלה. לא הייתה לו שום שאלה. אז קודם כל, הדבר הראשון הוא שהאדם צריך לחפש את האמת. השאלה היא לא איך רבי נחמן אמר ככה ואיך רבי נחמן אמר ככה, הפוך. השאלה היא בעצם מה האמת, האם באמת הכל אחד או לא הכל אחד? האם הטוב והרע הם אחד או לא? זאת השאלה. ועכשיו נתקדם בעניין. לגבי הנושא של, קודם כל ניתן תשובה לשאלה. מצד האמת הכל אחד, ובפועל הכל אחד, ומצד השקר גם הכל אחד, אבל תכלית ההתגברות על הכעס פירושו להבין שהכעס הוא טוב. אני אבין דווקא את הדוגמה של נושא הכעס. רבי נחמן אומר ששעשוע העולם הבא, מה זה השעשוע של העולם הבא? רבי נחמן אומר, אף אחד לא יכול להבין מה זה שעשוע העולם הבא.
ורבי נחמן אומר, תדע לך שהדבר הקרוב ביותר בעולם לשעשוע העולם הבא הוא הפרת הכעס ברחמים. זאת אומרת, אם בן אדם חווה כעס והוא ממתיק אותו ברחמים, זה הדבר הקרוב ביותר לשעשוע העולם הבא. אז רבי נחמן לקח את כל המיתוסים על הגן עדן, הלך לבית שימוש, הוריד אותם, זרק אותם לים, לנהר הגדול, דהיינו בעצם הוא הסביר שכל הסיפורים על גן עדן הם קשקוש אחד גדול. ורבי נחמן אמר, אתה רוצה לדעת מה זה גן עדן? גן עדן זה לא ללמוד תורה, גן עדן זה לא לשבת במחיצתם של משה וחבריו. גן עדן זה משהו אחר בכלל, גן עדן פירושו, הדבר הקרוב ביותר לגן עדן, הוא בעצם הפרת הכעס ברחמים. כשבן אדם חווה כעס ומצליח להמתיק אותו ברחמים, זה נקרא גן עדן. עכשיו, מה זה נקרא שהוא חווה כעס וממתיק אותו ברחמים? מה זאת אומרת? רבי נחמן במקום אחר כותב שיש אור שמאיר באלף עולמות, והאור הזה הוא גדול, וצריך חכם שיכול לצמצם את האור הזה וכו' וכו'. ורבי נחמן כותב שתלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, הוא דווקא יכול להביא לך את הבחינת משיח שלך ולהחיות מתים וכו' וכו'. ורבי נחמן שם לא בער לעומק את העניין של התלמיד חכם שנוקם ונותר, כי לכאורה נוקם ונותר זה דבר גרוע, אסור לנקום ולנטור. מה פתאום שבן אדם ינקום ונטור? ורבי נחמן אומר, רק תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, רק הוא בעצם יכול לעזור לך. עכשיו, ולכאורה יש פה עוד שאלה, כי אם הוא נוקם ונותר, איך הוא בכלל תלמיד חכם? כאילו, או שהוא כעסן, או שהוא לא כעסן, מה שייך לומר שהוא תלמיד חכם וגם נוקם ונותר? זה כמו להגיד, הוא גם צדיק וגם רוצח אנשים. זה לא מסתדר. מה העניין? והנוקם והנותר הוא בעצם בחינה אחת עם הפרת הכעס ורחמים. והעניין הוא שאלוהים לצורך העניין, הוא נחשב לישות מאוד רחמנית. למה לישות מאוד רחמנית? כי כביכול, אם אצלו הכל אחד, אצלו הכל אחדות, אז ממילא הוא רחמן, כי האחדות היא רחמנות. אבל מצד שני, הישות הכי כעסנית בעולם זה אלוהים. אלוהים הוא הכעסן מספר אחד בעולם. אף אחד אף פעם לא כעס יותר ממנו. הוא כל כך כעסן שהוא יצר את הרע. כל כך כעסן, כל כך רע לא שהוא יצר את הרע. כי מי יצר את הרע? את הרע יצר אלוהים. מי יוצר רע? מי עושה טוב? מי שטוב לו? מי עושה רע? מי שרע? זאת אומרת שאלוהים הוא מאוד כעסן, מאוד רע לו, ולכן הוא עושה גם רע, נכון? שהוא גם עושה טוב. שזה כמובן במרכאות, כי מצד האמת כל העולם הזה זה רע, העולם הזה זה בכלל הגיהנום. אלוהים הוא טוב, אבל מה שהוא עושה זה רע. זאת אומרת, אלוהים בעצם מבטא, אלוהים בעצם כועס. עכשיו בואו נחדד את העניין. כעס, מה מהותו של הכעס? כעס פירושו שהאדם לא מרוצה מהמציאות. עכשיו, מי הישות שהכי לא מרוצה מהמציאות? אלוהים. איך אנחנו יודעים שאלוהים הכי לא מרוצה מהמציאות? איך אנחנו יודעים שהוא לא מרוצה אף פעם מה שהוא עושה? הישות שהכי לא מסוגלת לקבל החלטות זה אלוהים. הישות הכי לא החלטית זה אלוהים. הישות הכי מדוכדכת בעולם זה אלוהים. למה? איך אנחנו יודעים? כי הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה. המציאות כל הזמן משתנה. ואם הוא משתנה, זה אומר שהוא לא מרוצה מה שהיה קודם. אז כי אם הוא מרוצה, למה אתה משנה את מה שהיה קודם? מה התכלית? והרעיון הוא בעצם שאלוהים הוא יכול להיות כעסן. למה הוא יכול להיות כעסן? כי הוא בעצם השורש האחדות של הכעס ושל הרע. זאת אומרת, כעס זה טוב כאשר הוא נכלל ברע, כאשר הוא מגיע מהשורש של הטוב. זאת אומרת, אם הכעס הוא מנותק מהאחדות, אז הוא לא טוב. אבל אם הכעס מחובר לאחדות, זאת אומרת, אם אתה חווה את הכעס, אתה כועס, ואתה חווה את הכעס כביטוי של האחדות, אז הכעס הזה הוא טוב מאוד. לא רק שהוא טוב, הוא טוב מאוד. כי מאוד זה סיטרא דמותא. ולמה זה טוב מאוד? למה סיטרא דמותא זה טוב מאוד? כי אם לא זכה, נעשה לו סם המוות. אם הבן אדם לא מחבר את הכעס לאחדות, די אם הוא כועס מתוך מקום של נפחדות, אז הוא סם המוות. אבל אם הוא כועס מכוח מקום של אחדות, זה טוב מאוד, זה יותר טוב מטוב. כי טוב זה לפני הבריאה. ואחרי הבריאה,
או שזה סם המוות, או שאם זה מקושר לפני הבריאה, זה בכלל טוב מאוד. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תדע לך, אצל צדיק, היצר הרע שלו זה מלאך קדוש. עכשיו, מה זה נקרא קדוש? קדוש זה נקרא טוב. קדוש זה טוב. רבי נחמן אומר לך, תדע לך שמצד האמת, היצר הרע זה בכלל דבר טוב. כי מה זה יצר הרע? יצר הרע זה ביטוי של אלוהים. העבירות מתהפכים בו בכלל לזכויות. מה זה עבירה? עבירה זה בכלל משהו שאלוהים עושה דרכך. כל מה שקורה בכלל זה התהוות של אלוהים. עכשיו, אם אתה חווה את הכעס, ואת כי כל העולם הזה הוא תוצאה של הכעס של אלוהים. אם אלוהים לא היה כועס, הוא לא היה בורא את העולם. כי הכעס, כי בריאת העולם, היא ביטוי של רצון לשינוי. רצון לשינוי זה בעצם ביטוי של כעס, כאילו היה הכל אחד, ואז אלוהים כביכול כעס, או מישהו הכניס אותו, או משהו הכניס אותו, ואז הוא אמר, טוב, בוא נעשה שינוי, ואז הוא ברא את העולם. זאת אומרת שכל העולם כולו קיים בזכות הכעס, כי העולם קיים בזכות המחלוקת שיש בין החכמים, כי אם לא המחלוקת של בין החכמים, לא היה חלל פנוי, ולא היה איפה לברוא את העולם בכלל. וזה בעצם אומר שהכעס הכרחי לצורך קיום העולם, כי אם לא היה כעס, לא היה רצון. ולכן כולם כעסנים כל הזמן, וכל רצון ורצון זה כעס. וגם אני שאני מדבר עכשיו זה כעס. למה זה כעס? כי למה אני מדבר? כי אני רוצה לדבר. ורוצה לדבר, פירושו שאני לא רוצה את מה שקורה. כי אם הייתי רוצה את המציאות איך שהיא עכשיו, אז הייתי שותק. אבל אני רוצה לשנות אותה, אני עושה פעולות כדי לשנות אותה, זה נקרא כעס. אבל אם לא הייתי כועס, אם האדם לא היה כועס בכלל, לא היה שום שינוי, לא היה שום עניין. אלא מה? שכאשר כעס, האדם חושב שהוא באמת רוצה לשנות את המציאות, אז הוא סובל. אבל אם האדם נמצא בבחינה של ניצחתי והנצח ואמרתי ואגמור, שקודם כל הכל טוב, והכל אחד, ואין שום שינוי, ואין זמן, ואין מקום, ואין הבדל בין לפני לאחרי, והכוח והפועל מחוברים ביחד, אז אחר כך אתה יכול למקום על איתו, ואתה יכול לחוס. וזה שעשוע העולם הבא, כאשר אתה מסוגל להכיל בתוכך את ההפכים. זה בעצם העניין של שעשוע העולם הבא. ולכן בפשיטות התשובה לשאלה היא ששלמות ההתגברות על הכעס היא רק כאשר אתה מבין שהכעס הוא טוב. שלמות ההתגברות על היצר הרע היא רק כאשר אתה מבין שהיצר הרע הוא טוב. הדרך היחידה להתגבר על הפחד זה רק על זה שאתה מבין שגם הפחד הוא טוב, אחרת אתה תמיד תפחד ליפול הפחד. כשרבי נחמן אומר שבן אדם צריך לבטל את הרע בכוח ובפועל, הכוונה היא בעצם שאתה צריך להבין שגם הרע הוא טוב, אז בעצם ביטלת אותו לגמרי. ועכשיו במשפט אחד לגבי ספר המידות. את ספר המידות לא כתב רבי נחמן. יש שני רבי נחמן, יש רבי נחמן שלפני ארץ ישראל ויש רבי נחמן שאחרי ארץ ישראל. את ספר המידות כתב בחור בגיל 13 שקראו לו נחמן, הוא גר איפה שהוא גר, וזה בכלל לא היה קשור לרבי נחמן, כי כל השכל של רבי נחמן לפני ארץ ישראל צריך לזרוק אותו לפח. עכשיו זה נכון עכשיו יש גם את חלק ב' בספר המידות שאותו כתב רבי נחמן בשכל של אחרי ארץ ישראל. עכשיו זה נכון שרבי נחמן אחרי ארץ ישראל הוציא את ספר המידות, אבל עדיין צריך להסתכל על זה בפרספקטיבה של רבי נחמן שכתב את זה לפני ארץ ישראל. דהיינו, בעצם מצד אמת אין לזה כל כך משמעות, כי רבי נחמן אמר, הספר הזה עשה אותי יהודי. אבל אחרי ארץ ישראל, הליקוטי מוהר"ן לדוגמה, זה ספר שכתב אותו יהודי. לא ספר שגרם לך להיות יהודי, ספר שכבר כתב אותו מישהו שכבר ראה בארץ ישראל שהוא כבר יהודי. ודבר נוסף שצריך לזכור, שגם מה שרבי נחמן אמר אחרי ארץ ישראל, גם זה מלא בסם המוות, כי הדברי תורה של הצדיק, ובצד האמת כל מה שרבי נחמן אומר, זה סם המוות. כל מה שאני אומר זה גם סם המוות. כי הדבר היחיד שהוא לא סם המוות, זה השכל הגדול שבו שני ההפכים הם אחד. כי כל דיבור הוא צמצום, וצמצום זה סם המוות. ולכן לא רק שעל ספר המידות זה ספר מטופש, הוא נכתב לפני ארץ ישראל, החלק הראשון שלו, גם הליקוטי מוהר"ן וגם כל דיבור וניבור בעולם, כל מחשבה היא מטופשת, כי מצד האמת היא צמצום של האין סוף. ושיהיה לכולם המשך יום מכעיס וטוב באמת. תודה.